קיצור, אני אספר לכם משהו, אני קיבלתי משלוח מנות מבאס את התחת. באמת, מה קיבלתי משלוח מנות זורם, כן? אני קיבלתי משלוח מנות הכי מעפן שיש, באמת קיבלתי שם, היה שם ופל טוב טעם. אתה אומר לזה? זה סתם ופל עם עיגולים, ופל טוב טעם. שימו כזה טוב טעם, למה עולה שקל? יש לי יותר מה עושים חצי כזה, מלבן סומסום, סומסומי. כאילו איך מסומסום כזה, הם תהיו מלבן כאילו אחד אמר חפר, והוא יתאחד כולם. וזה מלבן סומסום, עשו בטלפן, אין לזה יצרן. לא רשום כלום, לא רכיבים, לא פצעת, לא רשום כלום. כל החברות מסרבות לקחת אחריות על החטיב הזה. לא רק מיוצר, זה אימא שלי, זה לא אני אח שלי. גם אף אחד לא קונה את זה, אמרו לך על הרצפה, פתחו מציבות הקיוסק. עכשיו מה לא הבנתי מה יש שוקולד מראים, מה המטרה? כאילו מי שאומר חבר'ה שנראה גאוני, בואו נוציא שוקולד, לא טעים. שכולם יתבאסו. אבל שם עושים טיול שנתי בלילה, יש לי שוקולד, כולם יש לי. מראים. נכתוב חרובים כבר, עדיף לי. והכי מצליח זה פיצי קשר לפצע. פיצי קשר לפצע כל כך מצליח, על השקית העצמה של ילדים מקלילים כזה. אמא שפלנים מדבר לי כזה, צריכים רביון? תשתה רביון! תשתה רביון. רביון זה בעייתי. יש פה, שב אחי, שב, מה קרה? בסדר? למה התחפשת? חללה. לא מצליח, מה זה? מה ככה? יש פה רוסים בקהל? שימו לו שניים צהוב וזהו, מה, תהרגו אותו. הכיף הזה, רוסי תימני אתה, זה לא רוסי אתה, אני, בכל רוסי כל מיני מייחסים, בכל זאת כזה רוסי כזה אומר לך כזה, אני יוצא לקנות סוניה ברוזל. אתה אומר לו מה? סוניה ברוזל. עכשיו הוא משהו ישן שעובד על פחם, אני מדליק את הברוזל. תחשבו, הוא רוסי רוצה לקנות פלייסטיישן בצרפת. אני רוצה לקנות ברוזל. וואי, לא וואי, ברוזל. רוסי כזה לא תוקפים, נכון? אבל רוסי כזה תודה. מה תודה? אתה תודה בעצמך. אבל לא פסיקה, אתה גם פסיקה יותר. רוסים עושים כל היום מהארחות, אתה יכול לראות שני רוסים סוחבים מהארון, אני לוקח את זה למגורה שלי. ולשחק ברוזל. אין פה רוסים בכלל? מי פרדתי? יאללה, תצביע עליו. תראו את הקלדים של הרוסים. הגן שיבורי מהרוסי שמן קרח. בתור כלב בני, אנחנו מתחיל להדליק את הכלב. איזה סודה! איזה סודה! הכלב אחד תימני, אין לו מושג מה הוא רוצה. איזה סודה! אמא שלי, הכלב נהיה כזה רוסי כמוהו, וזה את יושבת לבד, מחכה למישהו, לא מחכה לאף אחד? אוקיי, מי פה יש את הפוסט הכי סבבה פה בספר? מי זכר? אתם הומואים ומודים מזה, אחי, זה בסדר. מי פה אשכנזי בקהל? בואי נשאר פה מי פה אשכנזי בקהל? רוב אשכנזי בקהל. כן, אני גיליתי לאשכנזי בעיה אחת קטנה. אשכנזי נראה ברות פתאום, נכון? אשכנזי לשנה צבע כאילו קלף ושקי, לא יאמן. שרה בולחדור שלך, לא יעבוד, כן יעבוד, כן חבל שאני בכל אכפת לי. מקום ביתר שלו קרן אור. אני אשלוף אותך בכל זה האהבה. אני גאים שם. מי פה יש כלב באותו בקהל? כלב, חתול. צ'ינצ'ילה, סתם לא. כלב וחתול ביחד, מי פה יש? חי ביחד? חיים בסבבה? כן? פעם ישבתי מישהו כזה, אמרה לי כזה, יש 5 כלבים 6 חתולים חיים בהרמוניה. די! כלב לא סובל חתול. כלב לא סובל חתול. אם כלב זה חתול בסובבה, זה שהכלב יתפשר. כאילו אמר מה, אני איתו בסדר. טעות אחת, אני מזיין אותו. אין דבר כזה. כדי שאתה עובר ליד ברחוב של וילות, אתה עובר ליד שער, אתה רגע באף. זה קורה. כן, אבל אתם תספיחים, אף נבח עליי. עשיתי פיצוץ לאף עכשיו.
כשאני פה חותק שיפוץ לאט, כואב כאן, כואב פה, דמעות בעיניים, בתחת, בראש. אני חושב מה יש בפצצה. יש דמעות, זה לא בגלל שאני עצוב. בטח. אוקיי, סבל לחיים. טוב. למה דווקא חיים? מי פה היה פה זה היה כואב? מי פה היה פה במסעדה לאחרונה? אם תמיד במסעדות יש שלטים כאלה נגרים כזה, ושלט כזה זוהר, יום שבת, ערב סושי, נכון? איך תגיד לי? יום ראשון וילה ללא תחתית, יום שני ערב ג'אז, יש השלטים הלא גלים, קוסקוס בשלישי. יאללה, סיינו. קוסקוס זה הדבר הכי לא מעניין שהמציאו, נכון? אתה אוכל את זה ואומר, בוא'נה, מה זה הנקודות האלה? אני נדבק מהם, אני אוכל ניקוד. קוסקוס זה כזה מצליח, כל שיש כזה להיות אור, אני אומר, תשמע, תהיה קוסקוס, תתאמן. איזה בעיה קוסקוס, אה? או יש לי להזמין את השושט בבר, ויושב בבר, עוד לא ישבו בבר, ולא אחד ישבו בבר, ואמר לו, אבל הבר, הוא אומר, איזה פירוט יש מהחבים? הוא אומר, על טובורי, הייניקר, גולדסטאר, פתאום הוא נהיה גרמני, שהוא כך, וואי, שטבן! איך הולך מה? לדפוק חמוצים וילך הביתה. שהוא דוחף אותי לקרמטוריום. ואיזה באת לדחוק חבר שיקור מפעם? זאת אומרת, אותו רק לקשר, אני שומר לך לקשר, כן, אני שומר לך, לא ימצא דרך, הוא נעצר לך. תעצור לי פה! בואו, אני בשם לך על חרה, תעצור לי פה! איזה כיף פורטופדי! רגע, מי כבר החבר'ה שמתגייסים כבר עוד מעט? קיבלתי צו ראשון רק, על הכיפה. מי פה הולך להיות קרבי? לאן אתה הולך להתגייס לך? כן? מקבל את טייס. סבבה? אוקיי, מישהו הולך להיות חייל אחר איתו? נחל? אוקיי, למה? לא יודע, אני עצר, אני חושב את החיילים הטירונים, חייל בטירון מקבל להם שט שערות, יש חיילים השיפוצים, עם שט שערות, אם ברחוב יש לי עם שט שערות, עולים לאוטובוס, נתקעים באנשים, יש לי עם שט שערות, למה לא חצו אותך בקסטינה? סבבה זה מצחיק, מי לא מענה הכי קטני? לא עם שט שערות, לא קצר, הכי קטני? סבבה זה של הומואים, נכון? תזהר, אני לא צריך לצבור, לא נשאר. הנשק הכי קטני, אקדח תפוחי אדמה. תפוחים אותו. כאילו שתפוחי אדמה, פתאום אתה מגלה ועובד על זרים, קישורים, גמבות. אתה רואה למד ילד בן 10 מיועד ברסרות, עם אקדח כתר וקישור. בא לך איזה זה נראה כתר טוב לראייה, קח אחד לעין. סבבה מצחיק, סבבה לראות אחד הדברים הכי מצחיקים שיש, נכון? אתם לא הייתם. תתקלו בהרבה דברים מצחיקים שיש דבר שבטוח שנקרא מאיש דובון. מכירים מאיש דובון? מה זה בין נעיד לדובון, אני לא יודע. פעם ראיתי דובון דובש חיילת. איזה חוקה. ואם בחור זה חבר שבא עם נעיד מכוער כתום. אבל לא, מה זה הנעיד הזה? אז הוא מגן על הנעיד. אבל איך הוא חבר? יש לו אפילו כיס תמיד. יופי, לך תעביד קוק במחד. רגע, מי פתאום פגן על הפסים? הפסים, מי קנה? מי קנה? פעם היה קשה לקטות נפסים, אתה בא לחמוד מכשירי כתיבה כזה, תן לי נפסים. איזה אנחנו עושים את זה בפרק? זו חנות צמימה כחלקונה למכשירי כתיבה. לא, אני יודע את הקוד, עושה את הכפתור הספרים זזים, ותלך קצר מרגמות, החתם מהיו היה את חבל.